לחיים ראש הממשלה. תודה. אתה גם אכלת? מפקחי משרדי ממשלה, גם לכל צוות שוטרים יש את הדבר הזה. יש להם הכסף בניידת ומנסים. אני רוצה להביע הערכה למאמצים שאתם עושים בתנאים לא פשוטים. ועם זאת אנחנו חייבים להדק ולשפר את האכיפה, ועל כך דיברנו. בעצם דיברנו על כמה צירים מרכזיים. אנחנו רוצים לרכז את מאמץ האכיפה ואת מאמץ הפעולה שלנו בצירים שמהם באה התחלואה. סיימתי עכשיו ביקור במפקדת האכיפה של משטרת ישראל, התרשמתי עם העבודה של השוטרים והשוטרות, הם במצב לא קל לבוא להתעמת עם אזרחים ובעלי עסקים, אבל אין ברירה, זו מגפה, היא מאיימת על כולנו, ואני מאוד מעריך את הפעולה שלהם. יש הרבה עוד מה למקד ולשפר, וזה מה שעשינו. ראש הממשלה, מה אתה אומר על אנשים שאומרים שנגמר הקורונה? איזה נגמר, יש לנו עוד עבודה, אבל הסוף, כן, הסוף נראה בעין, אבל אי אפשר להיכנס לשאננות. הסוף נראה בעין, כי אני מביא חיסונים. ראש הממשלה, ממשיך בלוז? ממשיך בלוז וגם אוכל ארוחת, לא 10, 12. מה אתם עושים פה בשטחים הכבושים? יש תנור? לא. לא, זה אנחנו בדרך בירושלים, עוד לא הגענו לירושלים. עוד לא הגעת, אז תן לי חצי מנה, עם חריף. עוד רגע יצאו הכדורים, רק שמתי אותם. כן. אנחנו מכינים, אצלנו אנחנו אומרים לכל כדור יש כתובת, גם בפלאפל. עכשיו זה לא מזיק, זה רק מועיל. איך קוראים לך? משה. מאיפה אתה? אני הייתי פה ביישוב מבוא מודיעין, בשרפה, ועכשיו אני גר בתלמון. יפה מאוד, כבישים השתפרו. הכבישים חבל על הזמן, במיוחד הכביש הזה. אני זוכר אותו בתור ילד, הייתי פה כשלא היה פה אף אחד. אני הייתי פה כשזה מתי ראיתי. נהדר. ראש הממשלה יש לו גם גזוז ילדות. גזוז של פעם. תביא, אני הולך... תפוזים, לימון, למונליים. פטל, מה קורה? פטל. איך חשבת ללכת על חמגשית ולא על פיתה? קלוריות. זה מצוין. רואה את העצים? כן. שם השריפה. כל אלה נטיות. ראש הממשלה, היית מטייל באזורים האלה? מטייל מנווט בעיקר. הרבה. תמיד חיפשתי את קברי המכבים, אבל את קברי המכבים האמיתיים עוד לא מצאנו. אף על פי שיוספוס מתאר את זה. מתאר פה מתחם קבר מאוד מפואר ולא מצאנו אותו. אבל הוא פה באיזשהו מקום. אתה מכאן? לא, אדוני ראש הממשלה. איפה אתה, אלמוג? אני מור יהודה. קרוב. אתה מוכן לפיתה הגדולה? חומוס? זה הכל ביתי. מעט. קצת, כן. חומוס, כן. זהו, זה מספיק חריף חשוב. קצת מלפפונים, ויש לך, ראיתי שאין לך פלפלים עם חריף. ויש שבקה. תשים בבקשה כמה שים איזה שבקה. זה מפוצץ בקלוריות. אצלנו אין קלוריות. לא, אין קלוריות. לכל כדור יש כתובת ולאף כדור אין קלוריות. תודה. טוב, אני ממליץ לכם לעצור פה בפלאפל על הדרך. ניתן לזה 5 כוכבים, 5 כדורים. כל כדור כתובת. אבל בלי קלוריות, כן? וקפה, קאווה, לקינוח, נהדר. וגזוז של פעם, של הילדות. אז אני מאוד ממליץ לכם, בכל מקום שאתם יכולים, תעזרו לעסקים שבקרבתכם. זה יעזור לכולנו. לחיים ראש הממשלה. תודה. אתה גם אכלת? כן. חזק, לא? מנה שלמה, לא חצי. שמת חריף? הרבה. חומוס? כן. אתה שמת שבקה או בלי שבקה? אין סוף שבקה. אבל אני חותך אותם ומוציא קודם כל, אתה יודע, שלא ישפריצו. זה הגן המזרחי השבקה? 15%. תודה. תודה.